שלום לכם, אנחנו מתחילים את השיעור הראשון של פתרונות מבחן מפמ"ר תשע"א. זאת השאלה הראשונה. נתונה הפונקציה f של x שווה ל-15 מינוס 6x, כל זה לחלק ל-3 ונתון הגרף שלה. ענו על השאלות הבאות. א', איזו נקודה מהנקודות הבאות נמצאת על הגרף, על גרף הפונקציה? אז עכשיו תעצרו את ההקלטה ותחליטו שאתם רוצים לנסות לפתור את זה בעצמכם. לפתור את השאלה בעצמכם. אז בואו נתחיל. הפונקציה fx שווה 15 מינוס 6x חלקי 3. אני יודעת שבדרך כלל המשוואה הכללית של הישר זה ax, y שווה ל-ax פלוס b, ואני רוצה להגיע fx ו-y זה אותו דבר, אז אני רוצה להגיע לנוסחה הזאת, לצורה של הנוסחה הכללית הזאת, אז מה שאני אעשה, אני אקח כל איבר ואני אחלק אותו ב-3, ואז אני אגיע לתוצאה שאני רוצה. 15 לחלק ל-3 זה 5, 6 לחלק ל-3 זה 2, אז אני מקבלת ש-f של x שווה למינוס 2x, פלוס 5, וזה מתאים לגרף שאני רואה פה, כי הגרף הזה הוא גרף בירידה, ואני רואה שה-a שלי פה הוא מינוס 2, כשהשיפוע, ה-a הוא שיפוע של הגרף, אני אזכיר לכם, שיפוע הגרף, הקו, ו-b היא נקודת החיתוך עם ציר ה-y, נקודת החיתוך עם ציר y. אז אני יודעת שה-B שלי פה הוא 5, אז הנקודה B היא 0, 5, נכון? ואני יודעת גם שזה גרף שה-A שלו, שיפוע גרף, הוא שלילי. זאת אומרת, הקו בירידה. אז טוב, אז עכשיו בואו 1. X שווה ל-2. ו-y שווה למינוס 7. האם זה נמצא על הגרף? אז בואו נציב. מינוס 7, זה ה-y שלי. האם הוא שווה למינוס 2 כפול x, זה 2, ועוד 5. מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, מינוס 4 ועוד 5. אני יודעת שזה לא שווה, אז לא. מספר 2. בואו נראה מספר 2. x שווה למינוס 4 ו-y שווה ל-7. בואו נמצא. מינוס 2 כפול מינוס 4 ועוד 5, האם זה שווה ל-7? אז מינוס 2 כפול מינוס 4 זה מינוס 8. מינוס 8 ועוד 5 זה מינוס 3, והוא לא שווה ל-7. אז גם זה לא. 2 זה גם לא. בואו נעבור ל-3. אני מחליפה צבעים כדי שלא נתבלבל. 3 אומר לי x שווה ל-1 ו-y שווה ל-3. אז אני אומרת, האם 3 שווה למינוס 2 כפול 1 ועוד 5? אז אני רואה שאכן מינוס 2 ועוד 5 זה 3. אז זה נכון, התוצאה שלי היא 3. הנקודה 1 ו-3 נמצאת על הגרף, על גרף הפונקציה. x שווה ל-1 ו-y שווה ל-3. טוב, זה א', בואו נעבור הלאה, ופה יש לי את ב'. רשמו את משוואת הישר העובר בנקודה מינוס 2 מינוס 6 ובראשית הצירים שזה 0, 0. אז אני יודעת ככה, x1 שווה ל-0 ו-y1 שווה ל-0. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה x2 שווה למינוס 2, ו-y2 שווה למינוס 6. אני יודעת גם, y שווה ל-ax פלוס b, זה המשוואה הכללית של הקו הישר, ואני יודעת ש-a זה שיפוע ישר, אני יכולה למצוא אותו, y2 מינוס y1 חלקי x2 מינוס x1. יש לי משוואה כזאת, נוסחה לשיפוע הקו, ואני אציב ואני אמצא את a שווה y2 זה מינוס 6, מינוס y1 זה 0,
חלקי x2 זה מינוס 2, מינוס x1 זה 0. שווה למינוס 6 חלקי מינוס 2. מינוס חלקי מינוס זה פלוס. 6 חלקי 2 זה 3. אז אני יודעת ש-a שווה ל-3. עכשיו, יש לי נוסחה שקשורה ל-a, y מינוס y1 חלקי x מינוס x1. זו נוסחה שכדאי לזכור אותה. אז אני אציף פה 3 שווה ל-y מינוס y1, אני אקח את ה-0, חלקי x מינוס 0. אז זה שווה 3x שווה ל-y, או y שווה ל-3x, זה אותו דבר. זאת המשוואה של הקו השני. הקו השני שעובר דרך הצירים זה יהיה y שווה ל-3x. המשוואה של הקו הראשון היא מין y שווה למינוס 2x פלוס 5. בסדר? זה מה שביקשו מאיתנו. מה עוד ביקשו? רשמו את משוואת הישר, אז רשמנו, וסרטטו את הישר במערכת הצירים, סרטטנו, סמנו את נקודת החיתוך של שני הישרים. זה לא עשינו. נקודת החיתוך של שני הישרים. אז בואו נעשה את זה. ניקח צבע שונה. יש לי ישר אחד שהוא y שווה ל-3x. הישר הראשון הוא y שווה למינוס 2x פלוס 5. למצוא את נקודות החיתוך שלהם, אז אני פשוט ישווה ביניהם. מינוס 2x פלוס 5 שווה ל-3x. אני אוסיף 2x לשני אגפי המשוואה. ואני אקבל 5 שווה ל-5x. ואם אני עכשיו אחלק את שני האגפים ב-5, אז אני אמצא ש-x שווה ל-1. x שווה ל-1 ו-y, למה הוא שווה? y שווה ל-3x, אז y שווה ל-3. כאשר x שווה ל-1, הנקודה היא פה, אמרו לי לסמן אותה בנקודה t, באות t, אני יודעת ש-x שווה ל-1 ו-y שווה ל-3. זאת הנקודה. ונמשיך הלאה. ג. חשבו את שטח המשולש A, O, T. פה יש לנו את T. T זה 1 ו-3. אמרנו ש-A, A, O, T. אמרנו ש-A, לא אמרנו. y שווה למינוס 2x פלוס 5. וכאשר y שווה ל-0, אנחנו נקבל את הנקודה a. y שווה ל-0, אז 0 שווה למינוס 2x פלוס 5. אם אני עכשיו מוסיפה 2x לשני אגפי המשוואה, אז אני אקבל פלוס 2x, ופה פלוס 2x, אני אקבל ש-2x שווה ל-5. אם אני אחלק עכשיו ל-2 את שני אגפי המשוואה, אני אקבל ש-x שווה ל-5 חלקי 2, וזה שווה ל-2.5. אז a הוא 2.5 ו-0, והנקודה o היא 0, 0. מה מבקשים? שטח המשולש. אז בואו נראה. שטח המשולש A, O, T. אז שטח משולש שווה בסיס כפול גובה לחלק ל-2. הגובה פה, מה הגובה שלי פה? זה הגובה של המשולש, והבסיס שלו הוא מ-0 עד A, הוא 2.5. אז הבסיס 2.5 כפול הגובה, הגובה פה, ה-y שלי הוא 3, לחלק ל-2. זה יהיה שטח המשולש, S. וזה יהיה שווה, 2.5 כפול 3 זה 7.5, חלקי 2. 7.5 חלקי 2, זה השטח של המשולש. שטח המשולש שווה
7 וחצי לחלק ל-2 זה 3, זה 6, זה 15, זה 3.7, זה 14, וזה 10, 3.75. 3.75 זה שווה, זה שטח המשולש. נכון? זהו? AOT. טוב. בסדר. מצאנו. 3.75. מה עוד? הציעו את דרך החישוב. בסדר. הצגנו. עכשיו, מה מבקשים? חשבו את אורך הקטע AB. את זה לא ידענו. אנחנו אמרנו שהנקודה B היא 0 ו-5. אמרנו שהנקודה A היא 2.5 ו-0. והנקודה הזאת היא 0.0. חשבו את האורך של AB. טוב, אז אני, לפי משפט פיתגורס, יודעת ש-AB בריבוע שווה ל-AO בריבוע ועוד BO בריבוע. משפט פיתגורס. נכון? אז AB בריבוע יהיה שווה ל-2.5 בריבוע ועוד 5 בריבוע. זה שווה, 2.5 בריבוע זה 6.25 ועוד 25. זה יהיה שווה ל-31.25. אז AB בריבוע שווה לזה. ואם אני עכשיו יוציא שורש משני אגפי המשוואה, אני מוציאה שורש משניהם, אני אקבל ש-AB שווה לשורש של 31.25. וזה בערך 5 ומשהו. זהו. הציגו את דרך החישוב. אנחנו יכולים להוציא... הנה, אנחנו יודעים שזה שווה ל-5.59, אבל זה באמת לא חשוב. העיקר הדרך. זה חשוב, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה בעזרת המחשבון. אז זהו, סיימנו את השיעור.